היום, יום חמישי, השעה 11 בבוקר, המקום קציר. התאריך, כ"ז ניסן, התשעת. 2 במאי 2019, 27 שעבן, 1440. אני, רועי לוי, פונה אליכם, אנשים דוברי עברית, לעשות כל מה שאתם יכולים, ביחד איתי, להצלת חייהם של 1.8 מיליון בני אדם, הסגורים, נצורים, מכל העברים, בשטח אדמה לא גדול, הנקרא רצועת עזה. כמו שאתם בטח יודעים, ברצועת עזה, כלואים, סגורים, מכל העברים, 1.8 מיליון בני אדם, לבבות פועמים, נפשות, אנשים עם שמות, אנשים עם עיניים, אנשים עם משפחה, גברים, נשים, נערות, נערים, ילדים. האנשים האלה הם לא אנשים רעים. הם לא אנשים רעים במהותם. לי אכפת. אני לא יכול להמשיך לחיות פה ולא להסתכל מה קורה מהעבר השני של הגדר. רצועת עזה, כמו שאמרתי, סגורה מכל העברים. מצרים, גבול סגור. ישראל, גבול סגור. הים, במצור. אי אפשר לצאת מעזה. המצב בעזה הולך ומדרדר. ישנם מקומות שבהם אין מים לשתות. בעלים מזנים את נשותיהם כדי להשיג אוכל, וזה בחברה מוסלמית. לדעת רוב המומחים, תוך שנה לא יתאפשרו חיים בעזה. אני מדבר לכל מי ששומע אותי עכשיו, לעשות כל מה שהוא יכול כדי להציל את בני האדם האלה, להציל אותם ממוות, מרעב, ממחלות. אנחנו עוסקים בשלנו, במאסטר שף, בהישרדות, ולא אכפת לנו מה קורה מהצד השני של הגדר. אכפת לנו כשמגיע בלון תבערה. אכפת לנו ממה שקורה בעוטף עזה, אבל אנחנו לא חושבים על זה שנמצאים שם 1.8 מיליון בני אדם. אני יכול להראות לכם תמונות. אני יכול להעלות אנשים עכשיו מעזה שיספרו לכם. אוהד בן חמו, אמיר ההס, מתן צורי כבר מדווחים לנו. כדאי שנסתכל. כדאי שישראל לא תהיה מואשמת ברצח עם. לי זה אכפת בתור ישראלי ציוני גאה שאוהב את המדינה שלי. לי אכפת מבני אדם. אני מאמין שכל בני האדם נבראו ברצונו של השם יתברך, האחד והיחיד. לא יכול אחרת. כתוב בתהילים, טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו, ורחמיו על כל מעשיו, השם מרחם על כל בריאותיו, על ציפור הוא מרחם. הוא בטוח מרחם על בני אדם. הרי אנחנו לא יכולים לברך על כוס מים, להגיד שהכל נהיה בדברו, ולהגיד ש1.8 מיליון בני אדם הם לא מענייננו. בני אדם, יהודים, אנחנו צריכים להיות רחמנים. השם חנון ורחום, וגם אנחנו צריכים להיות רחמנים. זאת לא התנהגות יהודית. אני רוצה להציע פתרון למה צריך ונחוץ לעשות למען הצלת חייהם של 1.8 מיליון בני אדם. בראש ובראשונה, ישראל צריכה להתחיל להצניח חבילות עם מוצרי מזון בסיסיים ולא בסיסיים מעל שכונות העוני בעזה. מוצרי מזון ומי שתייה. לא כתגובה על מעשה כזה או אחר של החמאס, אלא מתוך דאגה כנה לחייהם של בני אדם. בתוך החבילות האלה יהיו פתקים בערבית, שאומרים בפשטות, בשם האל האחד, החנון והרחום, ישראל רוצה שתחיו. ישראל רוצה שתחיו, והמסר צריך להיות מסר אמוני. מסר שמאמין באל האחד שברא את כל בני האדם. אין לנו מה להפסיד מזה. אם אנחנו מאמינים שהאל האחד הוא אחד, הוא ברא גם את תושבי עזה, ואכפת לו גם שהם לא ימותו מרעב. הדבר לא יפגע בכלכלה הישראלית, ממש לא.
כדי לפתור את המצוקה הנוראית האנושית שקיימת ברצועת עזה, יש להתחיל מיד בהקמתו של נמל ימי ונמל תעופה שיוצב על עמודים במרחק קילומטרים ספורים מחוף ימה של עזה. גם להיבט הכלכלי של מימון התוכנית וגם להיבט הביטחוני של בידוק האנשים והסחורות היוצאות ונכנסות מנמל זה, יש תשובות מסודרות, לא לדאוג. אני מאמין שמיליון ושמונה מאות אלף תושבי עזה, רובם רוצים לחיות, רובם רוצים לראות את ילדיהם ונכדיהם גדלים. רוב בני האדם יבחרו בחיים. אני קורא למדינת ישראל, לעם היהודי, להראות שאנחנו חפצי חיים, מאמינים בחיים ומאפשרים תקווה לחיים לכל בני האדם. אני מזמין את כל מי שצופה בסרטון הזה להצטרף, להציע הצעות לשיפור, לקדם תנועה להצלת תושבי עזה. דבר שיעשה רק טוב למדינת ישראל, לתושבי ישראל. אחים שלי, בואו נעזור.